people of the world and every nation, listen, listen, listen. DJ. לא, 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 אין מוקדם לשחק עם הבולבול. הוא עבר נחמד, נעים להחזיק בו, נעים ללטף אותו, נעים להרגיש אותו. בולבול, בולבול. אין מוקדם לשחק עם הבולבול. לשחק עם הבולבול. זה לא משמין, זה לא עושה חורים בשיניים, וילדים רבים עושים את זה. בולבול, בולבול. בתיאבון שיהנו. בתיאבון שיהנו. גם הבנות ששמות להם טוש בין הרגליים, או נהנות להתנדנד, או נהנות לגעת, בכל הגילאים. ילדים נורמליים משחקים עם הבולבול. די.ג'יי קובי חמד.